אז שלום לכם, ברוכים הבאים. כן כן, אנחנו כאן בזה המקום, ככה בין החדשות הדרמטיות מצרפת ובין הגשמים והסערות ברחבי הארץ. מקווה שאתם נמצאים במקום חם, יבש ונעים. ואנחנו בשעה הקרובה ננסה לגעת במעט מן המעט בישות מסתורית שאין לה צורה, אין לה מקום, היא לא נראית, היא לא מוחשית, אי אפשר לאמוד את כמותה ואת משקלה. המדע לא מתעסק בכלל, הוא לא כופר בקיומה, אבל מודה שאין לו כלים לחקור אותה. והיא ממלאת אותנו, שוכנת בתוך תוכנו. היא המנוע שמניע אותנו, היא החיות שמחיה אותנו. אי אפשר לחיות רגע בלעדיה. כל זמן שאיתנו, אנחנו כאן, בזה המקום. וכשהיא עוזבת, אנחנו הופכים לחפץ דומם. כן, אחי ואחיותי היקרים, תושבי זה המקום וקיבוצי ומושבי הסביבה. את התוכנית הזאת אנחנו מקדישים לנשמה. כן, כשהבן אדם מתעורר בבוקר, דבר ראשון הוא מודה לאל שהחזיר לו את נשמתו. בזמן שאנחנו ישנים, הנשמה שלנו ממריאה ומשוטטת לה בעולמות גבוהים. ממש כמו נשמתו של העובר, שהגמרא אומרת עליו שהוא רואה מקצה העולם ועד קצהו, אבל כשהוא נולד בא מלאך וסותר אותו על פיו ומשכיח ממנו את כל מה שראה. והמהר"ל אומר שהסתירה הזאת זו הפעולה של הכנסת הנשמה ממרומי המרומים של השמיים אל תוך הגוף. וזה קורה דווקא דרך הפה, כי משם נכנסת ויוצאת הנשימה וגם הנשמה. וצריך לעשות את זה קצת בכוח, סתירה זה הרי לא הדבר הכי עדין, כי הנשמה לא ממש רוצה לעזוב את המקום הגבוה בו היא נמצאת, ולהיכנס אל הגוף הצר והחשוך, ובינינו אפשר בהחלט להבין אותה. אז בלילה, כשאנחנו ישנים, הנשמה יכולה לעוף ולהיות קשורה בחוט דק מן הדק אל גוף האדם. ומכאן באים הרבה מהחלומות שאנחנו חולמים, שזה הרשמים של הנשמה במהלך המסע שלה. ולכן יכול אדם לישון בעפולה ולחלום שהוא באוסטרליה, או לישון בפתח תקווה ולחלום שהוא באור יהודה. או כמו שקרה לי לפני כמה לילות, לישון ברמת גן ולחלום שהוא עולה על אוטובוס, אבל בכיוון הפוך ממה שהוא צריך. פעם חשבתי שאם הייתה לי את היכולת והאמצעים, הייתי פותח משרד נסיעות למסעות של חלומות מאורגנים ברחבי העולם במחיר שווה לכל נפש. חלומות טורס בערבון מוגבל, ממשיך לנסוע גם בשינה. אבל האמת היא שאני בקושי מצליח לנהל את מסעות החלומות של עצמי. רק לפעמים אני מבקש לפני השינה שהנשמה שלי ככה תעוף קצת ללונדון או לפורטוגל או לקריית שמונה. לפעמים זה עובד, בדרך כלל לא. אז שימו לב אל הנשמה. לשם שבו והחלמה. ואורה כאור החמה. שבעתיים לפנות בוקר. אורונה. כי בכל לילה נשמתכם עולה למעלה, לתת דין וחשבון מפעלה ליוצר ערב ובוקר. שימו לב על הנשמה לשם שבו והחלמה ואור הכאור החמה שבעתיים כאור
מכיסא כבוד וצבא לגור בארץ ערבה להצילה שימו לב אל הנשמה, אביתר בנאי ביחד עם אביו, דוד יצחק היקר, החזן המופלא של משפחתנו. בברכות של השכמת הבוקר ישנה ברכה שהולכת ככה. אלוהי, נשמה שנתת בי טהורה, אתה יצרת, אתה נפחת בי, ואתה משמרה בקרבי, ואתה עתיד לתלה ממני ולהחזירה בי לעתיד לבוא. כל זמן שהנשמה בקרבי מודה אני לפניך אלוהי ואלוהי אבותיי, ריבון כל המעשים, אדון כל הנשמות, ברוך המחזיר נשמות לפגרים מתים. הברכה הזו משווה את הקימה בבוקר לתחיית המתים. כמו שהנשמה חוזרת אל הגוף בזמן היקיצה, כך היא תחזור אל הגוף לעתיד לבוא, אחרי שהוא ישן קצת בעולם האמת. בואו נקווה, כמו שאומרים, הופפו לי, הופפו לך, והופפו לנו לכולנו. לפני הברכה הזאת יש ברכה שנקראת אשר יצר, שמביעה התפעלות ותודה על זה שהאדם נברא נקבים נקבים, חלולים חלולים, שאם חס ושלום נסתם או נפתח אחד מהם הוא לא יכול להתקיים אפילו שעה אחת. ואז באותיות הקטנות בסידור כתוב שיש מיד אחרי הברכה הזאת אשר יצר לסמוך אחריה את ברכת אלוהי נשמה, כי יש סוד בדבר. סוד? איזה סוד? פה ושם יש בסידור שלי הערות קטנות ככה, באותיות קטנות, כמו למשל, בזמן שיומר תחנון צריך להקות בעדינות על ליבו והמשכיל יבין. וזה תמיד מסקרן אותי. מה זאת אומרת? המשכיל יבין. אמנם אין לי השכלה אקדמית, אבל בכל זאת 12 שנות לימוד לא הולך ברגל. אז למה אני לא מבין? אבל את הסוד הזה של סמיכות הברכות אשר יצר ואלוהי נשמה הייתי חייב להבין, ומה שמצאתי זה בעצם דבר פשוט, לא סוד כזה גדול,
ואם יש למישהו מכם מידע יותר פנימי וסודי, אשמח לשמוע. מה שאני מצאתי זה שיש מקום להצמיד את הברכות האלה, כי הברכה הראשונה מדברת על גוף, שיש בו נקבים, נקבים ופתחים, והברכה השנייה על נשמה שנמצאת בגוף, ולמרות הפתחים והנקבים, לא בורחת החוצה. וזה באמת פלא. תארו לעצמכם בלון נפוח, שהאוויר לא יוצא ממנו, למרות שיש בו נקבים נקבים, חלולים חלולים, פלאי פלאות, השתבח שמו. הנשם הלך, והגוף פועלך, חוסה על המלך. רבי שלמה קרליבך. אנחנו כאן בזה המקום ובזו השעה מתעסקים בנשמה. אז נשמיע קצת מוזיקת נשמה אמריקאית, מה שנקרא סול מיוזיק, מוזיקה שהתחילה לפרוח בשנות ה-50 של המאה ה-20. היא נוצרה משילוב של שירי בלוז קצביים, ריתם אנד בלוז עם שירי גוספל, שזה סגנון השירה הדתי של השחורים האמריקאים. ואנחנו עם ריי צ'ארלס. I believe in my soul. אני מאמין בנשמתי. גם אני.
I'm gonna have to use my rod, 'cause I believe, I believe, yes, I believe. I say I believe right now. I believe, yes, I believe. Well, I believe to my soul. Trying to make a fool of me. I believe it, I believe it. Last night you were dreaming and I heard you say, oh, Johnny, when you know my name is Ray, that's why I believe that now. I believe, yes, I believe. I say I believe that now. I believe, yes, I believe. Whoa, whoa, whoa. I believe in my soul now. Trying to make a fool of me now. I believe it. Yahoo, yeah. Ray Charles, I believe in my soul. פה ושם אני שומע אנשים אומרים שלגויים אין נשמות. או שיש להם נשמה סוג ב'. אז בגלל שאני משמיע עכשיו שירי נשמה של גויים, ולא סתם גויים, אלא שחורים שהשם ירחם, אז אני רוצה, כדי, כמו שז'אן-ז'אק גולדברג היה אומר, כדי לסתום כמה פיות, אני רוצה להביא לכאן את דבריו החכמים, הנאורים והמוארים, של המקובל הגדול איש קרטים הישר מקנדיה, שאומר ככה: הייתכן שכל האומות איתמו ונשמותיהן אימהן, והרי חלילה לאלה יסר אותם ואוי לנפשם, שכאשר בא כך תלך ריקם. הייתכן שכל העולם כולו נברא בשביל ישראל, והם הפרי ותכלית היצירה, וכל בני האדם שבכדור הארץ, באסיה, אפריקה, אירופה והעולם החדש, הם כריבוי מיני החיות, העופות והדגים, ואין להם מקום בהתקשרות שיש לישראל עם העליונים? הייתכן? Why don't you rock my soul? Okay, Louis Armstrong. Why don't you rock my soul? Rock my soul, Louis Armstrong. Yes, yes. Why don't you rock my soul? I would not be a sinner. Oh, I'll tell you the reason why. So I'm afraid my Lord might call me Red God, and I wouldn't be ready to die. He really wants you run my soul. Why don't you rock my soul in the bosom of a babe? Why don't you rock my soul in the bosom of Abraham? Oh, rock my soul. I would not be a liar. Oh, I'll tell you the reason why. So I'm afraid my Lord might call me Ray God, and I wouldn't be ready to die. He really wants you rock my soul. Soul. Why don't you rock my soul?
Rock my soul. Yes. לואי אמסטרונג, ואתם בטח בלחץ, במתח, לדעת מה קורה בעולם, בצרפת בעיקר. אז אל דאגה, אנחנו מיד מעדכנים אתכם. נמצאת איתנו כאן טלי חזקאלי, שתספר לנו מה קורה עכשיו. תודה יהוד, אנחנו חוזרים לעדכון קצר על הדרמה בצרפת. שני המחבלים שביצעו את הטבח בעיתונאי המגזין שרלי אבדו עדיין מתבצרים בבית דפוס בעיירה צפונית לפריז. הם ככל הנראה מחזיקים בבין ערובה אחד, אולי יותר, וכעת מתנהל מסע ומתן בינם לבין המשטרה. אופרי של כתבת חדשות החוץ שלנו כאן איתי באולפן. אופרי, העדכונים האחרונים שלנו קשורים למזג האוויר הקשה שיש שם וגם להתחלת פינוי של בתי הספר בעיירה. נכון, אולי הדבר המדאיג ביותר שהיה בשעות האחרונות זה שהאירוע הזה מתרחש באמצע יום הלימודים. בערך 1,000 תלמידים בעיירה הקטנה הזאת, 20 קילומטרים או 40 קילומטרים בערך מפריז, והם היו צריכים להתכופף מתחת לחלונות, להיות באיזשהו מצב של לוקדאון, של נצירה בתוך בית הספר. דיווחים מאוד מפחידים הגיעו משם של ילדים שפורצים בבכי ומצב של היסטריה. אז עכשיו בשעה האחרונה, בדקות האחרונות, מתחיל איזשהו תהליך של פינוי. כבר רואים ברשות החברתיות תמונות של אוטובוסים שבאים לאסוף אותם, לפזר אותם למרכז העיר שמרוחק יותר מאזור התעשייה שבו מתבצרים המחבלים בבית הדפוס, ובעתיד אני מאמינה שיאפשרו להורים שלהם לבוא ולקחת אותם לבתים. העיירה עם זאת עדיין נשארת באיזשהו מצב של עוצר. הדבר השני הוא ערפל כבד שכרגע התיישב על העיירה הקטנה. הוא מפריע, אני מניחה, גם לכוחות הביטחון הרבים, אבל באותה מידה הוא גם מערער את הביטחון של המחבלים שנמצאים בתוך בית הדפוס, ובוודאי שדה הראייה שלהם נפגע משמעותית. כל הזמן עוד ועוד כוחות משטרה זורמים לתוך העיירה. התמונות האחרונות הן אפילו תמונות של טנקים ושל כלי צבא מסיביים. עם זאת, הערכות הן שכרגע אנחנו מתכנסים לאיזושהי תקופת המתנה, מנסים ליצור קו רציף. היו קודם דיווחים על קו תקשורת, אבל הוא כנראה היה יחסית ראשוני. מנסים ליצור קו תקשורת רציף, להתחיל את המסע ומתן. זה יכול לקחת עוד שעות, זה יכול אפילו לקחת יותר מזה. תודה רבה לחופרי, ומחלקת החדשות של גלי צהל תמשיך להדכן ככל שידרש על המתרחש שם. מחזירים את השידור אליך, אהוד. תודה רבה, טל. תודה. אנחנו כאן נחזור לענייני הנשמה, וכמה חבל שיש אנשים בעולם הזה שאין להם כבוד וערך אל הדבר הזה שנקרא נשמת אדם, שכל אדם הוא עולם שלם. ובכזו קלות ככה, כן, משחררים נשמות מגוף, ואנחנו נקווה שיגיעו ימים טובים אלו, שיהיה כבוד באמת לנשמת האדם. והנה רבי אברהם אבן עזרא אומר, נשמת האדם כאשר נתנה השם היא כלוח מוכן לכתוב עליו. ואומר רבי שניאור זלמן מילדי, בנשמת האדם מאיר אור אין סוף ברוך הוא. והנה עוד משהו שאמר אהרון דוד גורדון, בכוחה של הנשמה הגדולה להוציא מעשה קטן מקטנותו ולעשותו גדול. שרה ברנר אמרה, כשהאדם ממשכן את נשמתו גם גופו נכלל בקנוניה. ומי אמר עיבוי הגוף עולה לנו בכיבוי הנשמה? מי אמר? עמוס עוז. כן, כן, עמוס עוז אמר עיבוי הגוף עולה לנו בכיבוי הנשמה. גנדי, המנהיג של הודו, אומר ככה, רק כוחה של הנשמה יכול להתגבר על כוחה של החרב. כן, כן, זה נשמע די אקטואלי עם החדשות האלה. נקווה באמת שכוח הנשמה יוכל להתגבר על כוחה של אחרים. וולטר, הצרפתי, הנה אנחנו משהו מצרפת. 4,000 כרכים של מטאפיזיקה לא ילמדו אותנו לדעת מהי נשמה. מהי נשמת אדם אם לא להבת אש? מהבהבת היא בגוף האדם ומסביב לו כלהבה סביב הקורה הכבדה. ואת זה אמרה סלמה לגרלף,
לגרלף, או אני לא יודע אם אני אומר את זה נכון, בכל אופן, זאת סופרת הילדים הסקנדינבית שכתבה את מסעות נילס הולגרסן. עכשיו אני אגיד לכם משהו, ומעניין אם תנחשו מי אמר את זה, כי אני לא העליתי על דעתי. וככה הוא אמר. עיקרה של הנשמה הוא הגעגוע האלוהי העליון. הצימאון האדיר להיכלל באוצר האור, בחיים העליונים, מקור כל החיים ושורש כל ההוויות. ואם חשבתם שאמר את זה הרב קוק, אז לא. אמר את זה ניקוס קזנצ'קיס, הסופר איש קריטים שכתב את זורבה היווני. ואנחנו עם טים בקלי, ולא יש כאב בנשמה. גריפין מסול. I've got 10,000 troubles, a million woes. Got grief in my soul and nobody knows. I've got heartache, I got sting of water falling out of the sky. I've got heartbreak, I got long lost love, I got reason to die. I've got 10,000 troubles, a million woes. Got grief in my soul and nobody knows. I've got sorrow, I'm in a storm and a spend a travel. אז מה אתם אומרים על גלגול נשמות? גלגול נשמות זה... יש או אין? מה אתם אומרים? האמת היא שהתנך לא מזכיר את זה, וגם הרמב״ם לא מדבר על זה. ובנו של הרמב״ם, רבי אברהם, הביע בגלוי התנגדות לזה. לעומת זאת, היו מקובלים גדולים וחשובים כמו הארי ורבי חיים ויטל, שדיברו ארוכות על גלגול נשמות ועל כך שהנשמה עושה מסע ארוך ועוברת מגוף לגוף בהתאם לצורך כדי לתקן את הפגמים של הגלגולים הקודמים. גם בספרות החסידית יש לא מעט סיפורים על גלגול נשמות. מסופר שתלמידי הבעל שם טוב שאלו אותו על תלמיד חכם גדול שנהרג על ידי גויים, אז זאת תורה וזה שכרה, וענה להם הבעל שם טוב שאותו אדם היה ראש הסנהדרין בתקופת זכריה הנביא, וכאשר זכריה ניבא על פורענות הוא היכה אותו ואמר לו, עם הארץ, מי רשה לך להתנבא? ולאחר המעשה הזה קם ההמון והרג את זכריה, ובתור עונש נגזר עליו שהתגלגל שוב כדי לחפר את זה. גם ההינדואיזם מאמין בגלגול נשמות, ואומר שהמוות הוא בעצם הורדת בגד אחד ולבישת בגד אחר. גם כאן, כמו בקבלה היהודית, פועל חוק שימור אנרגיית הנשמה, והחיים נתפסים כמסע רוחני ארוך וממושך, שלא ניתן להשלים אותו בגלגול אחד. הדרוזים גם הם מאמינים בגלגול נשמות, לפי אמונתם, אדם דרוזי שנפטר מתגלגל מיד לאחר מותו אל נשמת תינוק דרוזי הנמצא בגוף אישה הרה, ואם לדתו, הוא זוכר לפעמים חלק מחייו הקודמים. ואני? אני אין לי שום הוכחה ברורה, אלא רק תחושה פנימית, שבגלגולים קודמים שלי אני הייתי בין השאר רועה צאן בעיירת ציפורי בתקופת רבי יהודה הנשיא, זה היה לפני 2000 שנה.
הייתי חסיד של האדמו"ר הקדוש מפיאסצנה בגטו ורשה. כן, כן, הייתי נגן בלוז קושי עיוור בניו אורלינס, והייתי היידיש רסטמן בערבות הקנאביס של ג'מייקה. בוב מרלי דיבר הרבה על עולם מתוקן, עולם חדש, עולם טוב יותר, אבל צר לי רב, צר לי מאוד, בוב יקר. ממש אני יכול לומר שעכשיו מרלי, מר לנו, כי אנחנו נאלצים שוב לקטוע את השידור, לעדכון ממחלקת החדשות. מה קורה בצרפת? טלי חזקאלי כאן איתנו באולפן. כן, תודה יהוד. צרפת לא שוקטת, ובזמן שאנחנו עדיין מחכים לראות מה יקרה עם המחבלים המתבצרים בעיירה צפונית לפריז, אנחנו מקבלים דיווח חדש על ירי נוסף במרכול יהודי בפריז. יש פצוע אחד במקום. כתבת חדשות החוץ אופרי ישל כאן איתי באולפן. שלום אופרי. שלום טל. הדיווחים הראשונים זורמים אלינו בשעה 2 בצהריים, 1 בצהריים, שעון צרפת, במזרח פריז. איזשהו ניסיון השתלטות על מרכול, על מעין דלי קשר במזרח פריז. בהתחלה היו דיווחים על בני ערובה במקום. כרגע, לפי הדיווחים שאנחנו מקבלים, זה נראה יותר כמו קרב יריות שמתנהל. אפשר כבר להגיד שיש פצוע אחד לגבי, לגבי יתר האנשים, יש פחות מידע. פצוע אחד, קרב יריות בדלי או בסופרמרקט קשר. עכשיו, צריך להגיד שבתקשורת הצרפתית כבר יש איזושהי ספקולציה, שאלה, האם קיים קשר בין אותו מפגע בשוטרת אתמול, אותו אדם לבוש שחורים, כנראה קשור לשני המחבלים שנמלט, האם הוא אולי הבן אדם שעומד מאחורי המתקפה על הסופרמרקט היהודי, הקשר, או, ויש עוד השערה שמדובר פשוט הרבה פעמים אחרי מקרים כאלה של פיגועי טרור, אנחנו רואים גל של חקיינים, של אנשים שלוקחים את החוק לידיים. צריך להוסיף לדיווח הזה על הדלי הקשר במזרח פריז, שב-48 שעות האחרונות היו כבר כמה דיווחים על כמה מעשי השחתה וגם כמה מעשי ירי ליד מסגדים בכל רחבי צרפת, אז זה יכול להיות גם איזשהו מין פעולת חקיינות שכזאת. שלושה אירועי טרור בצרפת בשלושת הימים האחרונים. אהוד, אנחנו נמשיך ונעדכן, ואנחנו מחזירים את השידור אליך בתקווה שלא נצטרך לקטוע אותו שוב. נקווה. ואנחנו נשתדל רגע להירגע מהחדשות האלה. השיר הזה נקרא Awake My Soul, עורר את נשמתי, Mumford and Sons. I
struggle to find any truth in your lies. Mumford ובניו. Now my heart stumbles on things I don't know. My weakness I feel I must finally show. Lend me your hand and we'll conquer them all. Lend me your heart and I'll just let you fall. Lend me your eyes, I can change what you see. But your soul you must keep totally free. Ha, ha. Ha, ha. Ha, ha. Ha, ha. In these bodies we will live. In these bodies we will die. Where you invest your love, you invest your life. In these bodies we will live, in these bodies we will die. Where you invest your love, you invest your life. Mumford & Sons, Awake My Soul. רבי לוי בשם רבי חנינה אומר, על כל נשימה ונשימה שאדם נושם צריך לשבח לבורא. כמו שכתוב בספר תהילים, כל הנשמה תהלליה, כל הנשימה תהלליה. מסכת ברכות משווה את הנשמה לקדוש ברוך הוא ואומרת, מה הקדוש ברוך הוא מלא כל העולם? אף נשמה מלאה את כל הגוף. מה הקדוש ברוך הוא רואה ואינו נראה? אף נשמה רואה ואינה נראית. הקדוש ברוך הוא זן את כל העולם כולו, אף נשמה זנה את כל הגוף. הקדוש ברוך הוא טהור, אף נשמה טהורה. הקדוש ברוך הוא יושב בחדרי חדרים, הנשמה יושבת בחדרי חדרים. לפי תורת הקבלה יש בנשמת האדם חמישה חלקים, נפש, רוח, נשמה, חיה ויחידה. נפש היא הכוח שמחיה את המערכת הביולוגית והרגשית של האדם, היא אחראית על התאווה, התאבון, על כל הדברים האלה, מה שחיוני לקיום הפיזי של הגוף. רוח היא התודעה של האדם, היא אחראית על הדיבור, אומנות, יצירה, הבעה, אהבה. הנשמה היא החלק האלוקי של נשמת האדם, הגרעין הפנימי שלעולם לא משתנה ולא מתקלקל, טהורה תמיד. ואפשר להמשיל את זה אולי לאומן, שנופח בכלי זכוכית. בשלב הראשון, שלב הנשמת האוויר, כן, אל תוך כלי הזכוכית, האוויר נמצא עדיין בתוך הריאות והפה של האומן. ככל שהכלי הולך ונבנה, כך גם הנשמה הולכת ומתרחקת ממקורה. מעל לשלושת הרבדים האלה של נפש, רוח, נשמה, קיימים עוד שני רבדים גבוהים, ואלו הם החיה והיחידה שנוגעות באינסוף. ועוד מעט, עוד מעט תיכנס השבת. ואז נקבל בונוס, תוספת נשמה. נשמה יתרה, כלי רחב יותר לקבל את אור השבת ולהתענג ממנה.
התוספת הזאת בטח גם עוזרת לגוף להתרחב כדי להכיל את כל שפע הדגים, הסלטים, הג'חנון, החמין, הקיגל, הפיצוחים ואת כל מה שאתם אוהבים. ואנחנו עם מורי נהדר, מתוך אלבום הפיוטים שלה ישנה בחק ילדות. המילים של רבי אברהם בן עזרא, הלחן עממי פרסי, אגד אלך. וכאן אני גם רוצה להודות לאלמז מנגיסטו הניהול ההפקה, לעידו אשכנזי לניהול הטכני. אני רוצה לאחל לכם שתהיה שבת שקטה גם כאן, גם בצרפת, עם הרבה הרבה אור לנשמה. כל טוב וסלמת. מורי נהדר, אגד אלך. אז אנחנו שוב נאמר לכם ככה עם כל הנשבה, שבת שלום ומבורך לכם, מאזינים ומאזנות יקרים. נשאר לנו עוד מעט זמן, אז נסיים ככה עם טעם טוב לכבוד שבת. מודה אני, מאיר אריאל. מודה אני לפניך ולך על כל החסד והאמת
הטובה והרעה והטובה שעשית עם עדי ועם ביתי ועם קרוביי וידידיי ועם בני עמי ועם ארצי ועם כל העולם והאדמה אשר בראת עתידות עתידות לקראתנו ואת מחייכת אליי מתוך השינה יהיה לנו טוב טוב מטוב טוב מאוד זה מתחיל כבר בבוקר בבוקר את צוחקת אליי מתוך תוך השינה מודה אני לפניך לך על כל החסד והאמת והטובה והרעה והטובה שעשית עם עדי ועם ביתי אליי מתוך השינה